תפסיקו להמטיר גשם. לא, כל כך. תקשיבו, אלה הבנות האהבתות. מנגו! קדימה. אולי נריח פרחים. אני לא צריך את זה. אף שלי עושה את זה. אמנון, אני ממש לא צריך. היי, אנחנו זורמים. שמענו אתכם תופעות? מה קרה? לא יכולים... מנגו! איך נוכל להעביר את לימוד החובות בלי שהרגליים שלה יתרחרחו? נשמע כאילו צריך רק לחשוב על זה. אני קטנה ולא יכולה לעולם. היי מנגו! אבל תתקשה עד אז. כמו קרח. ואז היא תוכל לחצות אותו בקלות. את עייפה? ממש לא. לילה טוב מנגו! תגידי שביי למצלמה.